כולם מדברים על כנסים היברידיים. יצאנו לבדוק מה זה כנס היברידי ואיך זה נראה. אז כמו שאתם רואים, כנס היברידי הוא בדיוק כמו כנס רגיל, עם האנשים, מינגלינג וכיבוד קהל כמובן. כאן בפנים מתקיימות הרצאות ממש כמו בכנס רגיל. את כל ההרצאות אנחנו מעבירים לאתר האינטרנט שלכם בזמן ההפסקות, בזמן שהכנס הפיזי מתמנגל ואוכל בורקס, אנחנו נשאל את המרצים שלנו שאלות שהצופים שאלו אותנו מהבית. סליחה, אני באמת באמת עסוק, אנחנו נוכל לדבר אחר כך? מצוין, ביי ביי. נבקר בתערוכה ונראיין את המציגים. ביי. חשוב לנו מאוד שהצופים בבית ירגישו כאילו הם כאן איתנו בכנס. ההפקה שלנו כוללת הכנת אריזה הגרפית לכל הכנס, צילום וניתוב ההרצאות, כולל המצגות, שידור חי של הכנס ברשת, הנחיית רצף בזמן השידור החי, ראיונות עם מרצים ואורחים בכנס, ראיונות עם המציגים בכנס, ניהול ספריית VOD בה יחכו לצופים כל התכנים מהכנס. כנס היברידי מכפיל ואף משלש את כמות המשתתפים, והופך כל אירוע לחוויה טלוויזיונית. לפרטים נוספים, התקשרו אליי. We'll be right back.